תודה רבה. קבוצה גדולה, יש לומר, כ-200 אנשי ביטחון בכירים, וכולם בגיבוס כמובן, כוננו קבוצה שנקראת מפקדים למען ביטחון ישראל, שביסודה היא, נאמר, תומכת פחות או יותר ביוזמת ז'נבה, כדי לא להעריך יותר מדי את הדברים. בפתרון של שתי מדינות. אלוף משנה מילואים ד"ר שאול אריאלי, הוא מומחה לסכסוך הישראלי-פלסטיני, ובעיקר תהילתו יצאה על יכולתו לראות את המפה. איש המפות. הוא אחד היזמים של סדרה של מודעות שיצאה, מאוד פרובוקטיבית, היא מנוסחת גם בערבית, ומטרתה היא בעצם להביא את הציבור הישראלי ולומר לו, תשמעו, אם אתם לא רוצים ראש ממשלה פלסטיני בעוד 50 שנה או 30 שנה פה, אנחנו צריכים לחתוך, להקים חומה, להיפרד מהפלסטינאים מיד מרצונם, בלי הסכם, עם הסכם, לעשות את העניין הזה. והיה לה ריח לא נעים למודעה הזאת באפם של אנשים אחדים, כמו ניצן הורוביץ, חבר הכנסת לשעבר, מעמיתנו. שלום ניצן, מה הרגיז אותך? הרגיזה אותי הצורה. אם למעלה על המודעות האלה היו כותבים כהנא צדק, ולמטה, עם כל מה שרואים שם, עם הערבים והדגלים והאדום והירוק והכיתובים האלה המפחידים בערבית, ולמטה היה כתוב הפתרון לגרש את כל הערבים, זה היה נדבק מצוין. כי זה מה שהמודעות האלה מריחות. זה משהו שמפחיד מהערבים, מעורר הסתה כלפיהם, שנאה, גזענות, תבחר איזה כותרת שאתה רוצה. זה בעניין הצורה. בעניין התוכן, מה שמפריע זה בעצם שני דברים. שפה מדובר על התנתקות, זאת אומרת יציאה ללא הסכם, חד צדדי, מין איזשהו מהלך כזה, התנתקות ב', אני לא יודע, כאילו אין שם צד, אין שם שום דבר בצד השני. והדבר השני זה האשליה הזאת שמוכרים, שאנחנו ניפרד מהפלסטינים. לא נראה יותר ערבים מול העיניים. ואני חושב שגם שאול יודע שגם כשנצא מהשטחים, ואני מקווה שנצא מהם ותקום מדינה פלסטינית, אנחנו נמשיך לראות פלסטינים מול העיניים, חלקם כאזרחי מדינת פלסטין, ודאי שנמשיך לראות ערבים פלסטינים כאן במדינת ישראל, ומה? כדי לשכנע יהודים, היית אומר להם, הגיע הזמן לקרוא חירות לפלסטינאים. הערכים האנושיים הם דורשים מאיתנו לתמוך במדינה הפלסטינאית, לאהוב את הפלסטינים. תגיד, אם זה אתה תשכנע יהודים? סליחה, אם אתה רוצה... מטרתה מלשכנע, מטרתה לא לדבר יפה. אז זה לא משכנע. מי שרוצה לעשות קמפיין של שנאת ערבים, יצביע לימין הקיצוני. אנשי שמאל בתחפושת שמנסים לגנוב ככה את הדעת. הם אנשי ביטחון. אוקיי, אנשי ביטחון, 100%. אנשים שמשתייכים למחנה השלום. שאול לפחות הוא איש שבחיר במחנה השלום. בוא נשמע אותו. אז תשמע, לא צריך לנסות לעשות חיקוי לימין. יש ימין. לנו יש עמדה אחרת. אנחנו אנשי שלום. ולא צריך להתבייש מהמילה הזאת. צריך להגיד שלום. זה ערך חשוב ירון. וערך מוסרי יש לו כוח. כל הדברים שנאמרו הם כמובן בעיני רוחו של ניצן. אין כאן מדובר בקמפיין של שנאה. אם מדובר פה בקמפיין, זה קמפיין של אהבה לחזון הציוני של מדינה דמוקרטית בעלת רוב יהודי. והדבר הזה מדבר על היפרדות, לא על גירוש ועל לא שום דבר. הוא כן מדבר לא על הפחדה, הוא מדבר על הזהרה מפני כל אותם תוכניות סיפוח שאנחנו שומעים החל ממעלה אדומים דרך שטחי C, שהמשמעויות וההשלכות שלהם לא נהירות לציבור הישראלי. כי המשמעות של מהלכים מסוג כזה זה פגיעה בחוסנה, בזהותה ובמשטרה של המדינה היהודית. ואת זה אנחנו רוצים למנוע. אנחנו החלטנו, אותם 250 גנרלים, לרדת מאותם טריבונות ולשחק על המגרש ולהגיד בצורה ברורה, חבר'ה, אנחנו צריכים היפרדות. לא מדובר על התנתקות, לא מדובר על שום דבר שקשור לזה, אלא מהלך הדרגתי שיש בו 3 מרכיבים עיקריים. 1, מרכיבים ביטחוניים שמדברים למשל על השלמת הגדר כדי לגמור עם הביזיון הביטחוני הזה והפיגועים. מרכיב שני הוא מרכיב כלכלי שאמור לחזק את הכלכלה הפלסטינית בין היתר, ומרכיב שלישי הוא מרכיב מדיני שאומר למשל שלישראל לא תהיינה תביעות ריבוניות מעבר לקו הגדר. אבל איפה כל זה מופיע? במודעות, שאול? במודעות רק רואים ערבים שהם הולכים לאכול אותם. לא, קודם כל אנחנו מדברים על פלסטינים, ואנחנו אומרים תיזהרו מסיפוח פלסטינים. לנו אין שום עניין עם ערבי ישראל, הם חלק מהמדינה, הם בחרו במדינת ישראל, הם אזרחי המדינה, אתה לא יכול לספח אותם אפילו עוד הפעם אם אתה רוצה, הם חלק גמור מהמדינה. אנחנו מזהירים מפני תהליך ומגמות שאנחנו נמצאים בם. וגם צריך לזכור, כל השיתוק המדיני הזה
שהממשלה הזאת כופה עלינו, יוצרת פתח ליוזמות אחרות. אנחנו אומרים, בוא ניקח, אנחנו את היוזמה, אנחנו נעשה את הדברים. אחרת... טוב, הדברים האלה נאמרו בנוסחים שונים בשנים האחרונות, פעמים רבות. מעניין אותי, מאחורי זה עמד קופירייטר, שאמר להם, כמו שבלשונה של מירי רגב, cut the bullshit. אני יודע איך לדבר על יהודים. כל הדיבורים האלה, כבר ניסיתם אותם. ההסבר, זה רציונלי, הגיוני. אנחנו צריכים לדבר בליבו של יהודים שבנו מרכז, כלומר לא בימין, כדי להעביר אותו לצידנו. והוא לא רוצה לחיות עם ערבים. תלחצו על זה, זה ישכנע. אני משוכנע שזה היה התהליך. כי בטח... תכחיש. אז גם אנחנו צריכים להיות כאלה. לא. אז גם אנחנו צריכים להיות גזענים. התהליך היה כזה, למה? כי הזריעה של החול בעיני הציבור, את זה אנחנו מנסים למנוע. ולהגיד להם, תקשיבו, שמדברים איתכם על סיפוח, זאת המשמעות. אלו הפלסטינים שיסופחו לישראל. זאת המשמעות של פגיעה בזהות וברוב היהודי של מדינת ישראל. מזה אנחנו מזהירים אתכם. נכון שיש פה אלמנט של עזרה, אבל הוא אלמנט אמיתי, הוא כן. אתה ואני יודעים את זה. יודעים מה המשמעות של סיפוח. כן, אבל זה נכון, אבל לא מדברים על זה בכל רב. לא ככה מדברים בשמאל. השמאל צריך לומר לטובת... לא, סליחה. אפשר להישאר על הספסל. אני מבין, זה היה יעיל, ואלמלא האנשים האלה שחשפו את הקונץ שעשיתם, זה היה מתקבל מצוין. לא ניסינו לרמות אף אחד, שמנו את המציאות כפי שמנסים להסתיר אותה. שמנסים להסתיר אותה, אנחנו חשפנו אותה. אמרת אני מוצא כמובן את עצמי לצידו של שאול, שרגליו על הקרקע, ואתה צודק בכל מה שאמרת. שים לב ניצן. מרוב זה שתפזם את הפזמון של אחוות עמים ואחוות אדם, אתה גם עוד עשוי להגיע לתת את ההכשר למדינה אחת רב-לאומית. אז אני מודיע לכם שאני לא אזמר את הזמרה של פרא אדם, ואני חושב שאחוות עמים ושלום זה רעיון נאצל, ואוי ואבוי לנו אם נתחיל להתבייש ברעיונות כאלה. בטח אנחנו בשמאל. לשם כך אנחנו פועלים. לא, אני בעד מדינה פלסטינית. לחלוטין, אני בעד פתרון שתי המדינות. אבל לא זאת הדרך. מסרגל עקום לא יוצא קו ישר. אנחנו צריכים לסיים את הדיון הזה, אני מודה לכם מאוד. מיד השם.